בבאר שבע, וירף. למה יש כפל לשון? והשיר אומר, ויצא מלשון פנה זיווה, פנה הדרה. זה באמת נכון, הנה, שחכם עובדיה הלך מאיתנו, הספרדים, אין לנו אדם כמוהו שיכול תמיד להשיב מלחמה שערה כנגד כל המזלזלים במנהגי הספרדים. הוא היה תמיד העמיד והראה שאתם לא יודעים. הנה, יש לנו כאן הרבה קולות והרבה דינים, ומכל העולם פנו אליו, פנה זיווה, פנה הדרה. ויצא יעקב מבאר שבע, לשון פנה זיווה. אבל מה זה וירך חרנה? הוא מסביר את זה המגיד מדובנה, דבר מאוד יפה. הוא אומר, לפעמים יש שתי מטרות שאדם יוצא ממקום והולך למקום. לפעמים אתה יוצא מהמקום, לא טוב לך פה. הנה, אסב אחיך מתנחם לך להורגך. תדע לך, אחיך רוצה להרוג אותך, תברח. זה נקרא ויצא. יש לפעמים האדם הולך לאיזה מקום למצוא קלה. למה אתה נוסע למקום פלוני? שם שמעתי שמכירים בחורים, בחורות, אני רוצה איזה קלה טובה. אז זה נאמר וילך. ויצא זה על הדבר שאתה רוצה להתפטר ממנו. וילך זה למקום שאתה צריך להגיע אליו. אומר על זה המגיד וידונה מאוד יפה. הוא אומר שביעקב היו שני הדברים. ויצא יעקב מבאר שבע, הוא צריך לצאת מבאר שבע, למה אחים רוצה להרוג אותו. ועכשיו יש לו עוד מטרה, למצוא את רחל. וילך חרנה, המטרה השנייה. רבותינו אומרים שהמקום הזה שהוא נמנם ולן שם, זה היה מקום בית המקדש. ועד היום יש טוענים שהאבן שעליה בנוי מסגד עומר, יש שם שני מסגדים, אקצה זה בצד, ועומר זה בדיוק ליד הכותל, ששם הפן הזה, כמו כיפת הזהב, נכון? הם אומרים ששם נמצא האבן שיעקב אבינו לן עליה, האבן שיצחק אבינו נעקד עליה, האבן שממנה נברא העולם, כתוב למה נקרא אבן השתייה, שעלה לה מושתת העולם, ככה הגמרא אומרת. ולכן מביא מזה ראיה, רבי יהודה הלוי, שמירושלים מתחילים למנות את הימים, לא מסין, ירושלים, לוקחים את כדור הארץ, מחלקים אותו לשני חלקים, כאן לכאן, כל זה שייך לכאן, ומה שבא פה, זה כבר אחרי ארץ ישראל, היה מחלוקת גדולה, עם החזון איש, תוהו ובוהו היה. החזון איש אמר שאתם כולכם צריכים להחליף את כל החגים, את כל המועדים, למה נסעו מישיבת מיר, ומה שאתם צריכים להחליף את כל הימים שלכם. ואז הרבנים קמו ועשו שערוריה גדולה, מה אתה מבלבל את המוח, הרב פרנק כתב על זה תשובה, יש לו בספרו של הרב פרנק, יש לו תשובה גדולה, הוא לא מזכיר, אומר, בא אדם גדול אחד ורצה לבלבל את העולמות, אבל תלמדו כולם כמו הרדבז, מורו ורבו של הארי, הרב הספרדי, שהוא אמר את האמת, כל מקום שואלים אותם איך מגיעים, כשאתה הולך למקום תשאל אותם איזה יום היום, זהו. אל תבלבל את המוח, צעק על החזון איש. הבנתם? תשאל אותם איזה יום, זה היום שהלכו וקבעו אותו בזמן האדם הראשון. על כל פנים נחזור לענייננו. אבן השתייה זה המקום שנבנה. ותראו דבר מעניין. זה דבר מאוד מעניין. את בית המקדש קנינו בכסף מלא. אתם יודעים את השאלה שכולם שואלים, כתוב 600. במקום אחד כתוב 600 שקלי כסף. וכתוב 50, אומרים לא, הוא לקח 50 מכל אחד ואחד, מכל שבט ושבט, אז כמה זה? 12 שבטים. 600. ועשו אותם לשקלי זהב ונתן לו. אבותינו אומרים שקנינו את זה, כל השבטים קנו. לכן, ירושלים יש לה דין אחר, אתם יודעים, ירושלים לא נתחלקה לשבטים. בעזרת השם יבוא משיח צדקנו, אתם תעלו לירושלים. אתם יכולים לגור בכל בית שתראו. זה שלכם, כן. מי שקונה בית בירושלים יפסיד. למה? אולי נגיד להפך, הרוויח שיהיה לו אורחים. הגמרא אומרת, ירושלים לא נתחלקה לשבטים. אם אתה נכנס עכשיו לבית בירושלים, הבעל הבית שלו באמריקה, נכון? והוא יש לו בית שם. מה אתה יושב בבית סגור? תן את זה לאורחים. זה שייך לנו. תגידו, ירושלים לא נתחלקה לשבטים, זה לא שייך לשבט ראובן, זה שייך לכולם. ויעקב אבינו עליו השלום, כשהוא היה במקום, שכב,
קנו את זה בכסף מלא. חברון קנו בכסף מלא. שכם קנה יעקב במאה כסיתה, נכון? וכל השלושה המקומות האלה שקנינו זה לא יצא, לא בידינו. ועכשיו יש להם, הרשעים יושבים ודנים לתת להם את ירושלים, את מגדל אל-אקצא, מגדל עומא, לעשות חתימה. שמעתם או לא? עכשיו הנשיא קרי נסע, שר החוץ, נסע לארץ ישראל, להחתים אותם, להכריח את היהודים שיתנו את ירושלים, חצי ירושלים, וזה כולל את הר הבית. הר הבית שלהם, אתם תקבלו רק את הכותל, זהו, עד הכותל מותר לכם לבוא. יותר אסור, זה לא שייך ליהודים. תראו איזה אבסורד, איזה מין שטות. קנינו את זה. כל שבט ושבט שילם. וזה נהיה קניין גמור. זה לא, לא תקבלו. דבר שני, אותו דבר, חברון. את הקבר של האבות. קנינו את זה, זה לא, לא יהיה שלכם. אותו דבר, קבר יוסף. ויקן יוסף, כתוב ויקן יעקב. שבוע הבא נקרא את זה. במאה כסיתה, קנה את זה. בשכם, זה גם לא שלכם. זה מאוד מעניין כמה שרואים אנחנו, כמה הקדוש ברוך הוא רומז לנו שעדיין לא באה הגאולה. תדעו לכם, אתם לא נמצאים בגאולה השלמה. הגאולה השלמה, כל זה שלכם, בלי קניין, בלי כלום, זה שלכם, נתתי לכם את זה. אבל עכשיו, כיוון שלא נגמרה הגאולה, אז אפילו הדבר ששילמתם עליו בעין יפה, אתם יודעים כמה הוא שילם אברהם אבינו? 400 שקל כסף. כמה קנו את כל מנהטן? לא, נשאר. 26 דולר. 26 דולר. 26 דולר. לא 1,000 דולר. דולר. בזמנה היה נגיד כל דולר היה עם של כסף. תסתכל, נו, תקרא בקמפיוטר, כמה קנו איתו, תסתכלו. 26 דולר, ועכשיו מישהו יעיז לבוא לקחת להם את זה? ואנחנו שילמנו 100 כסיתה, 400 שקל כסף. אתם יודעים מה זה עובר לסוחר? הכי גדול, היה להם כל מיני שקלים. שקלים זה היה מידה, לשקול, היה הולך לפי משקל. כספים כאלה גדולים הוא נתן להם. של כל אחד היה אונס, ארבעה, אתם יודעים, כי יכול לקנות את כל אמריקה במחיר הזה. לא את כל מנהטן, את כל אמריקה. וזה לא שלנו. זה נותן לכם רמז, נותן רמז לדבר הזה. על כל פנים, הר המוריה, שזה גם המקום שנכנס, מאיפה יודעים שהר המוריה, שזה מקום בית המקדש? זה במלאכים. כתוב מפורש. שהר המוריה שם בנה שלמה, זה כתוב מפורש. כן, הר המוריה זה בית המקדש. זה כתוב בנביאים, זה לא בגמרא או בהגדות, זה כתוב בפסוק עצמו שהם היו קרובים לזה. גם בגמרא זה אותו דבר, מאמינים בגמרא, אבל זה יותר מזה, זה כתוב בסיפורים של אנשים שהיו קרובים מאוד לסיפור הזה, שזה הר המוריה. כן, הר המוריה לא שלנו. וישקע במקום הזה. אבותינו אומרים שיש שם כוח אדיר של שכינה, ויש זוהר שאומר, אני חושב שקוראים את זה גם בפתח אליהו, שירושלים של מטה כנגד ירושלים של מעלה. ובית המקדש של מטה כנגד בית המקדש של מעלה. כמובן זה רמזים שהבית המקדש הקדוש והטהור העליון גם כן, זה נמצא באותו מקום. לכן לא לחינם אמרו בעולם לא זזה השכינה מכותל מערבי. זה היה הצד המערבי, נכון? זה הכי קרוב להיכל, הכי קרוב לקודש הקודשים. שם מצאו את הפתח, אם אתם הלכתם במערות, מישהו נכנס שם? סגרו את זה. סגרו את זה, מצאו את הפתח שהיה נכנס לקודש הקודשים, ממש מצאו את זה. למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר, גדל ויחדש.